הידן קריק, שמעיד פה את הזרם, לפני שנכנס לסקילה קלייק, יוצר דלתה, מהממת ביופייה. והכי חשוב, יש פה כל הזמן הזהרות מדובים, מהדלתה מרחוק. חשבתי שאני מצלם, הנה סבא ברווז. מתרחץ באגם. איזה יופי. יהיה לי בטרי, איזה יופי של ציפור. הצלח הגדול? קיש לי? שניהם ברחו, לא? לא, אחת שם. הנה השנייה חזרה. היא לא רגועה. ארנבת? מעניין מה הם אוכלות שם. לא יודע. אנחנו הולכים ומתקרבים.